טוב, דימונה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. כל השיעור היום פה נתרם, נאורגן ומוקדש לעילוי נשמת האימא, פני בת מסודי, ולעילוי נשמת מסודה, כהן בת עזיזה. קהל קדוש, היה לי הרבה נושאים שרציתי לדבר עליהם פה איתכם בהזכרה פה של השלושים של האימא. היה לי הרבה נושאים ששקלתי על מה נכון הכי לדבר דווקא פה בשלושים יום שהאימא כבר לא נמצאת ולא כאן איתנו. ואני דווקא רוצה לדבר על נושא שאני מרבה לדבר עליו המון בשיעורים שלי. נושא שאני לא מחסיר ממנו אף פעם כלום ותמיד מנסה לבוא ולחדש חידושים מרבותינו, מהמקורות, ובעיקר, בעיקר מהחיים. אני לא תאמינו, אבל אני, כשנכנסתי לדימונה, עברתי פה באחד הכיכרות, ונזכרתי שבשנה שעברה בערך, באותה כיכר, שלחתי הודעה לאחת התורמות של הארגון מחוץ לארץ, שלפני 5 שנים, אמרו לה הרופאים שהיא לא תחזיק מעמד, המחלה תתפשט, היא בדרגה 4, ויש לה חודש, חודשיים, בנס שנה. באמת היא פנתה אלינו, והייתה אחת התומכות בארגון שלנו, במשך 4 שנים, הייתה בריאה לחלוטין. שנה שעברה באחד הכיכרות פה אני שולח הודעה, לשאול מה שלומה. עכשיו שהגעתי נזכרתי בכיכר הזו. לפעמים קוראים לך סיטואציות שאתה זוכר שלפי המקום מה היה פה, כאילו המקום מזכיר לך מה היה. ושלחתי הודעה, אז קיבלתי הודעה שנינה חיה כבר לא איתנו. אמרתי, איך זה טלפון שלה, איפה, מה, מה שלומה? אז הוא אומר, שלומה כבר גן עדן, נפטרה בלילה. זה היה בערך לפני שנה, עברתי בכיכר פה, אחרי הכיכר עם ההרצל הצדיק הזה, עברתי בכיכר הבאה, יש שם כיכר גדולה כזו עם חנויות בצד שמאל. נזכרתי ש... אני בדיוק אומר לרבי אברהם, פה בכיכר הזו, ככה וככה, לפני שנה, שאל, אישה צדקת נפטרה לבית עולמה, במקום לחיות חודש חודשיים, חיה 4 שנים. ואז סיפרתי לו שפה התוודע לי שהיא נפטרה, והייתי בשוק, לא יכולתי להיכנס לשיעור. זה היה בערך לפני שנה. נכנסתי להודעות שלי לפני שנה, וראיתי שבאמת זה היה ב-22 לינואר, למניינם. שהשלחתי הודעה והתוודע לי שהיא לא חיה. התקשרתי לאח שלה לשאול מתי השנה, הוא אמר לי שהיום. אז אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי. שאין מקרה בעולם, השם רוקם הכל. אפילו את זה שהיום נזכרתי בכיכר ופתאום אני נגלה לי שהיום זה גם השנה שלה. שנה לפטירה של אישה שנשארה 4 שנים חיה באמונה מוחלטת בקדוש ברוך הוא. היא תמיד אמרה לי, הכי כואב לי שהילדים שלי יגדלו בלי אמא. בשביל זה אני חיה. רוצה להגיד לכם שבדור הזה אנחנו מאבדים המון. איבדנו מוסר, איבדנו ערך, איבדנו חמלה, איבדנו רחמים. איבדנו את מהות העם היהודי, את הביישנות, את גמילות חסדים. איבדנו אפילו את החשק להכנסת אורחים. איבדנו המון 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 המוסר. אבל אחד הדברים שאיבדנו יותר מהכל בדור הזה, זה הכבוד להורים שלנו. אם יש משהו בדור הזה שאיבדנו יותר מהכל, זה ששכחנו את הדברים הכי חשובים לנו. אני עכשיו הגיע אליי, מזמין השיעור ליאור והחבר'ה שלו הקרובים לרכב, והייתי בלי מצב רוח אפילו לפתוח את החלון ולדבר, כי הייתה לי שיחה רגע לפני שנכנסת לשיעור ש... אמרתי, אני אעשה שיחה, אני לא בזבז את הזמן לבטלה, יש לי 15 דקות להתארגן, אני אעשה שיחת טלפון. ואני שומע אמא בוכה, אחת מעשרות, אחת ממאות נשים, אמאות שבוכות לי בימים האחרונים, ואמא הזאת בוכה את החיים שלה, שהבת שלה לא רק שלא מקשיבה לה, עושה כנגדה, לא מכבדת אותה, הורסת לה את החיים שלה, משפילה אותה, מבזה אותה.
קוראת לה במפגרת. אני אומר לה, אמא, את לא הראשונה שאני שומע, לצערי גם כנראה לא האחרונה שאני שומע. ואתה יודע מה הכי צייר אותי לשמוע? שאותה ילדה הייתה באה לשיעורים שלי, ומי שהתנגד שהיא תבוא לשיעורים שלי, הייתה אותה אמא שעכשיו בכתה לי. אומר התנא דבי אליהו, ואנחנו שרים את זה כל מוצאי שבת, ואשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. לצערי הגענו לדור הזה. והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. בדורות הראשונים כל הורה היה רוצה את הבן שלו, בן תורה. כל אבא נורמלי, יהודי, היה רוצה את הבן שלו, שומר תורה ומצוות, מכור לקדוש ברוך הוא, פנאט. ואם אני שומע את המושג הזה, הוא פנאטי, הוא קיצוני לי, איך אני מת על אלה, בסוף הם מגיעים אליי אחרי 5 שנים שהם כל כך נזכרים בשהיינו פנאטים. כדי שאדם נוסע לאילת, הוא פנאט, הוא רוצה ליהנות עד הסוף, להיות פנאטי. כשאדם רוצה להביא פרנסה הביתה, אז הוא לא מסתפק ב7-8, הוא רוצה להיות פנאטי, להביא 15-20, ואם אפשר יותר להיות פנאט, הרבה יותר. וכל דבר בחיים הוא רוצה להיות פנאט. בבריאות הוא רוצה להיות 100% פנאטי. לא קצת כאבי ראש, ממש בריא 100%, פנאט. כשהוא נוסע לדובאי, אז הוא רוצה להיות פנאט עד הסוף. את הסוויטה הכי טובה והכל הכי טוב, ממש פנאט. אותו דובי, הדובאי, שנוסע לדובאי. ממש רוצה להיות פנאטי. כשהוא עושה חתונה, אז הוא עושה אותה בפנאטיות. הוא זיגוקים ומלאכים ומלאכיות ומלאכי חבלה, ובילוגה יורד מהתקרה עם הכל בפנאטיות. אבל שזה קשור לתורה, אסור להיות פנאטי. זאת אומרת, לאהוב את השם יותר מדי זה פנאט. ללמוד יותר מדי תורה, כאילו להיות בן אדם, זאת תורה, זה דרך ארץ, זה מושג, זה, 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 זה מושגים, זה ערכים. זה להיות פנאט. ואני מת על אותם אלה ששומעים שיעורי תורה, זה לא כל כך הדרך שלי, זה פנאטי. אלה בסוף הראשונים שנופלים לפנאטיות, אחרי שהם קלים את המכה של החיים שלהם. זאת האמא הזאת, אני מרחם עליה. אבל הייתי לה פנאטי. השיעורים שלי היו פנאטים, כי אצלי אבא ואמא זה לפני הכל בחיים, זה לפני רבנים. זאת אומרת, אם זה אבא שלך לא שומר שבת, או הרב שלך, זה אבא שלך אצלי קודם כל. ואצלי אם זה לא יודע מי או אמא שלך, זאת אמא שלך קודם כל. זה פנאטי. ואצלי אם זה לשמוע מוזיקה קדושה, או לשמוע גוי ששר מסריח, אז אצלי אני פנאט, אני יודע להגיד שהוא גוי מסריח. אני פנאטי. אבל בסוף, אתה יודע מתי אתה תזכור שהפנאטי הזה היית צריך לקבל אותו? מתי שהבת שלך תיפול עם כמה גויים פה בדימונה. אז תזכור כמה היה עדיף להיות פנאטי, ולא לקבל פצצה על הפנים שקיבלת אותה, כי אתה שונא פנאטים. אז האמא הזאת בוכה לי בטלפון, כי הבת שלה עזבה את הדרך הפנאטית. כאילו שאמא זה אלוקים בתורה הפנאטית. ואתה יודע מה, אני משתגע מאותם הורים שלא רוצים ילדים בני תורה. אני משתגע מאותם אבות ואימהות שכל כך סולדות ומתנגדות לדרכה של תורה. אני מבין כופרים, אני מבין אנשים שונאים שמעדיפים שנהיה במסיבות, קופצים, שוטים, אלכוהוליסטים, סוטים, סמים. אותם אני מבין שהם את זה מעדיפים משיעורי תורה וצניעות ומוסר וערכים. אבל אנחנו... אנחנו שהפכנו שהכל חשוב לנו ולא התורה שלנו, שהכל לפני התורה הקדושה שלנו, שכאילו תהיה הכל אבל אל תהיה בן תורה, תעשי הכל רק אל תלכי לשיעור תורה. ואני שואל את ההורים האלה, מה יש בתורה שלנו הקדושה ליום? מה חסר בה או מה לא טוב היא מלמדת שהיא כל כך פנאטית, או שהיא כל כך מפחידה או מזעזעת? מה התורה שלנו יכולה לעשות לילדים שלנו, כלפינו ההורים בחיים שלנו? הרי מצוות כיבוד אב ואם, מצוות כיבוד הורים, היא הרי
דברה מעשרת הדברות. היא הרי המצווה החשובה ביהדות של בן אדם לחברו. זאת אומרת, אנשים אומרים, הבן שלי לא מכבד אותי, הבת שלי לא עושה לי כבוד, הילדים שלי לא מקשיבים לי, או כל מיני בעיות עם הילדים, ורובם, רובם, יש גם יוצא מן הכלל, אבל רובם זה ילדים שלא חונכו למוסר, תורה וערכים. נקודה. ילד שמצייר את אבא שלו, בן יש לו כיפה, בן הוא בלי כיפה, זה ילד שלא לימדו אותו שההורים זה אלוקים. אנחנו גדלנו שאבא ואמא זה אלוקים. גם בתור חילונים גדלנו להיות פנאטים בכיבוד הורים. אני שומע בדור הזה שהכי צריך תורה. בדור הזה שיותר מהכל צריך מוסר ושיעורי תורה. מה שעשו פה הילדים, מי שהזמין את השיעור הזה. בדור הזה שצריך הכי הרבה תורה. מתנגדים לה? אם היית עובר לפני 100 שנה, הייתי אומר לך, אבל היית צריך תורה. אבל אתה יודע, כולנו מתנהגים כבני תורה בלי כיפה. סבא שלי היה יודע את התורה בלי שלמד אותה. היא הייתה עוברת בדם. אנחנו ידענו מה זה כבוד להורים בדם. היום אתה חייב ללמד כדי שהוא ידע, ולא בטוח שאם הוא ילמד הוא יתנהג ככה כמוה. והיום לא רוצים תורה. ואז שואלים למה הילדים מציירים את ההורים, או למה הילדים מספחים את ההורים, או למה הילדים הורסים את ההורים, או למה הילדים רוצחים את ההורים, או למה הילדים וזים את ההורים, או למה הילדים שוברים להורים את החיים. כי ההורים לא לימדו אותם את מה שהכי חשוב בחיים. וזה תורת חיים. זה דרך חיים. אותה אמא בוכה, כואב לי עליה, אבל מי אשמה? היא אשמה. היא לא רצתה שהיא תלך לרב קיצוני. פנאטי. אז היא קיבלה את זה בצורה השנייה הקיצונית. הפנאטית האחרת שלא סופרת אותה וקוראת לה מפגרת. אני נמצא בבתים של אנשים, אולי אתם צדיקים, ברוך השם, אצלכם הכל נורמטיבי והכל בן פורת יוסף על העין. אבל אני נמצא בבתים, אני רואה איך מתנהגים ילדים להורים. אין טיפת כבוד, אין טיפה ערך. אין טיפת הכרת הטוב, כפויי טובה. דור של ילדי הכפיות טובה. אנחנו יודעים שכל התורה זה כבוד להורים וכבוד לבני אדם. ואיבדנו את זה. כי איבדנו את התורה. כי איבדנו את המוסר, את הדרך שלה. לילד שלו יש איזה משהו, אז הוא הולך לרופא הכי טוב. אבל החיים שלנו, מה זה החיים שלנו? זה תורת חיים. למה אתה לא לוקח את הכי טוב לבן שלך בתורה? למה לא, מספיק פעם בשנה בכנסת יום כיפור, ואני עושה צדקה פעם בשנתיים. זה מספיק, זהו. אבל לבזבז על שטויות אתה מבזבז כל יום. ועל תורה לא, אה? ללכת למסעדה ולבזבז את הכל יום מבזבז. ולהחזיק בתורה, או לדאוג שהבן שלך יהיה בן תורה, או לתמוך בתורה, זה פעם בשנה. לא, זה פרזיטים, גנבים, אה? חתיכת גנב שכמוך. גנוב, יותר נכון. אחר כך אתה נגנב מה שעושים לך הילדים הגנובים שיצאו בדיוק כמוך. אתה לא מתבייש, תורה היא פנאטית. וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. אומר התנא דבי אליהו, דורות ראשונים ההורים היו מתחננים שהבן יהיה בן תורה. וישיב לב אבות על בנים. הלב שלי רוצה, הבן שלי יהיה כמו האבות. היה אבא מנשק את המזוזה בחדר בנו, ואומר למזוזה, מי ייתן וילדי זה יקיים את המזוזה הזאת. היום כולם קובעים מזוזה, אבל לא רוצים את הבנים בני תורה. הם כולם עושים, אני עושה מזוזה, יש לי מזוזה, מזוזה. אבל אם הבן שלו פעם אחת חוזר עם כיפה, הוא מזיז אותו מהבית. וזה הדור האחרון. אחרי השיב לב בנים על אבותם, אומר תנא דבי אליהו, זה הדור שעכשיו הבנים רוצים שאבא יחזור בתשובה. וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. עכשיו זה דור שהילדים חוזרים בתשובה ורוצים שאבא יחזור בתשובה. דורות ראשונים, האבא יהודי בן תורה רוצה שהילדים שלו ימשיכו את התורה. דורות אחרונים הבן חוזר לתורה ורוצה שאבא שלו יחזור גם הוא לתורה. ואתה רואה הורים בזים לילדים ששומרים תורה. אתה רואה הורים שבזים לילדים ששומרים תורה. איזה דור הגענו, ליאור? אמא היא האחרונה אצלנו. סליחה שאני אומר את זה, אולי זה לא המקום.
אבל בכללי, אמא נהייתה האחרונה אצלנו בחיים. אם הערך שלה נהיה תחתון ולא עליון. הגענו לדור ש... אני רוצה להקריא לכם מכתב כואב. אולי באמת נתעורר אחרי המכתב הזה. אולי באמת נתעורר מהשינה שנרדמנו בשמירה על הדבר החשוב ביותר לנו ולכולנו, שזה הילדים שלנו. אני אקריא לכם את זה לא באריכות, ממש בקצרה, כדי שתבינו אולי באמת לאיזה רעה הידרדרנו והגענו. כתב אדם לבן שלו, בהיותך קטן, הזעתי למענך, יצאתי לעבוד בשבילך. החיים התורדניים והקשים היו שווים כדי לשמח אותך. מגיל קטן, מקופת חולים לקופת חולים. מזריקה לחיסון ולעוד רופא כדי שתהיה בריא. הייתי רודף אחריך, דואג לך, מביא לך, קונה לך ומשמח אותך בני. אתה שהיית קטן, לילות לא ישנו שבכית. בכאב שלך העדפנו שיחב לנו, אבל לא לך. אומר, וכך גדלת וגדלת, וכל חיינו עשינו רק למענך. עבדנו, טרחנו, הזענו, הקזנו דם בשבילך. קילחנו אותך, ניקינו אותך, שטפנו אותך, אכלנו אותך. את הצרכים שלך החלפנו בידיים שלנו, כדי שיהיה לך נוח, הכל עשינו רק לך. וכך גדלת וגדלת וגדלת, ואת השנים שלך שהיית קטן, הקדשנו אותם לך שתגדל. שתגדל בריא, תגדל שלב, תגדל שמח. שתהיה לך גב תומכת. יהיה לך אור בעיניים. שתהיה לך אמא אוהבת. אבא שלא שוכח ותומך. הכל עשינו למענך. וכך גדלת וגדלת, ושלחנו אותך לבתי ספר הטובים, והשקענו בך, והוספנו שעות לעבוד למענך. הלכנו ועשינו תוספת של שעות בשכר, כדי לקנות לך ספרים חדשים ולא משומשים, כדי לקנות לך עפרונות וילקוטים ובגדים יפים, שתרגיש חמים בחורפים הכי קשים. וככה גדלת וגדלת וגדלת, כותב האבא לבן שלו, ועשינו הכל למענך, בני. וכך גדלת וגדלת, והשקענו בך וטיפחנו אותך, ונתנו לך וקנינו והמשכנו והזענו, והכל למענך, בני. וכך עברו החיים, עשינו לך בר מצווה ואירוע, אל תשאל אם הפסדנו, הרווחנו. הרי גם אם היינו יוצאים מפסידים, הרי אתה הבן שלנו, ולילדים נותנים הכל בחיים. וגם חיתנו אותך, עשינו לך נדוניה וקנינו לך, והשקענו בך ונתנו לך מתנות גדולות, והכל עשינו למענך. שתחייך ותשמח ותגיע לגדולות, והשקענו בבית ספר שלך ובתארים שלך. בעצם בני, אני לא ארחיב, כן בני, אני לא ארחיב, בסיכום מה לא עשינו בשבילך. ועכשיו כשגדלנו בני, ונצרכים אנחנו כתינוקות קטנים, איפה כל מה שעשינו בשבילך? שהיום אנחנו בודדים ועזובים. בזמן שהיית תינוק, אותך, לא עזבנו אותך. המכתב הזה הוא טיפה יותר ארוך. אני לא מתכוון להאריך במכתב הזה פה. אבל איפה אותם ילדים שגידלו אותם והיום זורקים את ההורים שלהם? איפה אותם ילדים שגידלו אותם והיום לא מתקשרים לשאול מה שלום ההורים שלהם? איפה אותם ילדים שהכילו אותם ולא דואגים לחובות או לצרכים של ההורים שלהם? איפה אותם ילדים שעשו בשבילהם הכל ההורים שלהם והם לא עושים גרם אחד למענם? יוצאים לפעמים מהשיעורים, אנשים אומרים, שמע, אני אוהב את אבא שלי, כן, אבל אני לא יכול לגדל אותו. מה אני אעשה? אני לא יכול, אז אני לא יכול, מה אני? מה זה? לא יכול. אבל הוא יכל לגדל אותך? לא, שמע, צריך להחליף לו, הוא יכל להחליף לך? לא, שמע, אבל צריך לה... אבל הוא לא טיפל בך. שמע, ודניאל...
אתה לא מתבייש? אומרת הגמרא על זה, וכך אומרים רבותינו, לווה רשע ולא ישלם. מי זה אותו לווה רשע ולא ישלם? לא אותו אחד שלקח הלוואה ולא משלם. נכון, נחשב רשע. לקחת משהו מחבר שלך ואתה לא משלם לו, אתה רשע. במיוחד שאתה יכול לשלם. זה שאתה לא יכול, לא נכנס לדין ההלכה. אבל אתה יכול להחזיר לו ואתה לא מחזיר לו, אתה רשע גמור. אתה לוקח מחבר שלך 1,000 שקל, ואתה אומר לו שיהיה לי, אני אחזיר לך. הוא נותן לך באהבה. ואז פתאום נהיה לך 2,000 ואתה קונה בהם שטויות ובגדים ומותרות. בזמן שחבר שלך לקחת ממנו 1,000, אתה רשע, אתה לא מחזיר לו? קודם כל תחזיר לו, אחרי זה תקנה. אם באמת אתה צריך לצורך, אוכל נפש, אתה צריך את זה לאכילה, ואתה צריך את זה לדברים שבשבילם לקחת ממנו, זה משהו אחר. ולקחת ממנו 1,000, אמרת לו לאוכל. וברוך השם עכשיו יש לך אוכל, ויש לך 1,000 שקל שהם לא לאוכל, למותרות, ואתה הולך ואתה קונה בהם דברים ולא מחזיר לו, אתה רשע. אבל יש רשע יותר גדול מזה, אומרים רבותינו. זה ילד שכל החיים נתנו לו, חינכו אותו, גידלו אותו, טיפחו אותו, הזיעו, הקיזו דם, היו מוכנים למות למענו, ושההורים האלה גודלים ועשו הכל שהוא יגדל, עכשיו שהם כבר זקנים כקטנים, הוא זורק אותם לפחים. זה רשע, אומרת התורה. אני שואל את ההורים, איפה מלמדים את זה? הרי אתה תהיה יום אחד זקן, עם קביים, עם הליכון, חולה במיטה. ילד שלמד את זה ומקיים את זה, הוא ירים אותך מהמיטה שלך. הוא ייקח אותך לרופאים הכי טובים. הוא ייתן לך את הוורטים הכי יפים. הוא ייתן לך מוסר וערכים, וילמד וילמד, וישב איתך, ויואב אותך. כי הוא למד מה זה כיבוד הורים. ואתה לא רוצה שהוא יהיה בן תורה. אתה רוצה שהוא יהיה מהנדס, והוא יהיה בכיר, והוא יהיה הכל בעולם הזה, רק לא בן תורה. אחר כך אתה בהלם, למה אתה יושב לבד ומרגיש היום ונורא? כי אתה בחרת לא בתורה. כי אתה בחרת לגדל אותו עקום מהתורה, שונה מהתורה, בצד השני של התורה. אל תצפה שכבר לא תראה אורה ממנו. כי אומרת התורה, תורה היא אורה, שמאירה את פניו ואת דרכו של האדם. אם אתה החשכת לו את התורה, החשכת לו את האור, בעצם החשכת את האור שלך. אבא צריך להתחנן בדור הזה, להגיד לבן שלו, לך תשמע שיעור תורה. אמא צריכה להתחנן לילד שלה, לך תשמע שיעור תורה. אמא צריכה להתחנן לבת שלה, לכי לשיעור תורה, חיים של אמא. לכי לשיעור תורה. לכי. מה לומדים שם? להתלבש כמו בן אדם ולא כמו חתולה. להיות לבושה ולא ערומה. להיות מכובדת ולא מבוישת. להיות נשמרת ולא זולה. מזה אנחנו מתביישים, מזה בורחים. את זה לא רוצים, זה פנאטי בחיים. זה טמטום הכי גדול. להגיד על דברי תורה, פנאט. אדם שרוצה להיות רופא, לומד להיות רופא. אדם שרוצה להיות מהנדס, לומד להיות מהנדס. אדם שרוצה להיות משהו בחיים בתואר מסוים, לומד לתואר. אבל יש תואר אחד, אומרת התורה, שהוא תואר, תואר חיים. וזה מי שלומד מוסר ומקיים אותה. הוא יוצא מכאן עם מוסר וערכים. וזה הדור אליו הגענו, אומרים רבותינו. וזה הדור שבו ילדים שוכחים את ההורים. שהדבר הכי חשוב להם בחיים הפך להיות האחרון בחיים. וזה הדור שעליו נאמר, עיקר הופך תפל, ותפל לעיקר. הרע הופך לטוב, והטוב הופך לרע. שחור ללבן, והלבן לשחור. אומרים רבותינו, יהיה דור שהעיקר יהיה תפל, והתפל יהיה עיקר. היום יש לו חברים יותר חשובים לו מאשתו, מהילדים ומההורים. אומרת התורה, לא. דורות ראשונים חשוב קודם כל ההורים, הילדים ואשתך. אחרי זה, חברים. אם בכלל יש זמן לזה. היום אין זמן להורים, לילדים ולאישה. כי נהיה זמן רק לחברים. וזה דור שהתפל הפך לעיקר ועיקר לתפל. הוא מזמין את כולם לחפלה אצלו, לאיזה סעודה. אבל הראשון שהיה צריך להיות מוזמן לארוחה אצלו, זה אבא שלו שהאכיל אותו כל החיים שלו. אבל אם אבא כבר לא מעניין, לא כיף, זה אבא.
היה נוח שהוא גידל ונתן, חינך והכיל. אבל עכשיו שהוא כבר מבוגר, אבא זקן יישב לבד בבית, בזמן שתהיה עם התפל עם חברים. ובזמן שראית דור שהתפל הפך לעיקר ועיקר לתפל, דע לך, זה דור של עקבתה דמשיכה, שבו יבוא משיח, ויגאל את אלה שאצלהם העיקר נשאר עיקר ותפל היה תפל. קהל קדוש, דימונה, הכנתי שיעור יותר ארוך. אני מקווה שלפחות הבנתם את הנקודה של השיעור. אפשר להעריך בזה עוד יותר מה שהערכתי פה וכתבתי. אבל אנחנו גם בהזכרה. אנחנו גם ככה עם לא מעט הפרעות ורעשים. אני אתן לכם להמשיך לאכול ולהתעסק בהמשך ההזכרה הזו. ואני רוצה שרק דבר אחד ניקח איתנו מהשיעור הזה. שאתם רואים בן תורה אל תבוזו לו. שאתם רואים בן אדם שמקיים את התורה אל תבוזו לו. שאתם רואים ילד שהולך לישיבה או לשיעור תורה, מותר לכם לקנות בו או לקנות שיש ילדים כאלה להורים. שאתם רואים אדם שומר תורה ומצוות עם מידות, עם מוסר וערכים, אל תבוזו לו. ההפך, תתפללו שרבים יהיו כמותו. כי בזכות התורה שלנו, בזכות מי שמקיים אותה, עדיין יש נחת להורים. עדיין יש נחת לאותם הורים שהילדים שלהם מקיימים את התורה שבכתובים רק מצוות ומעשים טובים. רוב ההורים שסובלים מהילדים, הם סובלים כי הילדים בעטו בתורה, שכחו את התורה, שכחו את עיקר התורה ואת משמעות התורה. כי אם היו זוכרים את התורה, אם היו מקיימים את התורה, ההורים שלהם היו מרגישים שהם האלוהים. כי לאלוהים יש שתי שותפים. ככה כתוב בתורה, שלצערי ההורים בזים לה, או מרחיקים את הילדים ממנה. ושם כתוב בגמרא בקידושין, שלושה שותפים לאדם. אבא, אמא, והקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא עושה אותך אבא, עושה אותך אמא, שותפים שלי, קורא לכם אלוהים, אתם השותפים שלי. שיש חנות שנקראת חנות ניצן, ויש לה ארבע שותפים, כולם בעלי ניצן. אם בורא עולם אומר אתם שותפים שלי, סימן שאתם זה אני ואני זה אתם, אתם אפילו באבן הראשונה, בחמישה דברות הראשונות שלי. אני שמתי אתכם שם, שאתם ביניהם, אתם איתי, אתם שלי. מי הופך את ההורים לשותפים של אלוקים? מי הופך את ההורים לאנשים הכי חשובים? הקדוש ברוך הוא! שיש הורים שבזים, שילדים מתקרבים אליו ולתורה שלו. ואחרי זה עתידים לבכות, שלא מכבדים אותם הילדים. כי הם לא רצו תורה פנאטית, תורה קיצונית, תורה נטו של השם, עם אהבת השם, עם קיום מצוות השם. הם רצו ככה, שנה, פעם, זה מדי פעם. מדי פעם גם תקבל כבוד מהבן שלך, מדי פעם. אבל רוב הפעמים הוא יבעט בך כמו שבעת באבא שלך, אבא של כולנו. אבינו שבשמיים, שבעטנו בו, במוסר שלו, בדרך שלו, בתורה שלו, במצוות שלו, בחינוך שלו. אחר כך אל תופתעו למה בעטו גם בנו. אני לא רוצה הרבה אחרי ההזכרה הזו. אני רוצה שמי שבאמת אוהב את עצמו, תאהב את עצמך, אל תעשה טובות. תאהב את עצמך, תקיים את התורה. ותחנך את הילדים שלך לתורה. כי אם לא תורה, אומרת הגמרא, יהיה תוהו ובוהו ונורא. כי בלי תורה יש תוהו ובוהו. אבל שיש תורה יש אורה. אל תספרו לי סיפורים. ילד שמקיים תורה באמת, בשבילו אבא ואמא זה אלוקים. ילד שמקיים את התורה באמת, יכול לשכוח מהכל, אבל לא מההורים. ילד שמקיים תורה באמת, שהוא סוגר חובות או עוזר לאנשים, זה קודם כל לאבא ואמא שלו. קודם כל חובות של הורים. ושהוא הולך לבקר אנשים או לשמח אנשים, הוא קודם כל משמח את ההורים. כשהוא עושה סעודה אצלו בבית, קודם כל מזמין את אבא ואמא שלו. כי הוא לא שוכח שבשולחן שלו, הראשונים שהכילו אותו, הם היו ההורים שלו. את זה לא לומדים באוניברסיטות,
שאתם כל כך מתגאים שהבנים שלכם סיימו שם תארים. את זה גם לא לומדים בפקולטות הקיצוניים שעושים אותך עם תואר, שחייבים להביא ציונים גבוהים. את זה גם לא לומדים במכללות, או לא לומדים את זה בצבא ההגנה לישראל. את זה לא לומדים בשום בית ספר. רק במקומות של תורה, ערכים ומוסר, שאותם נתן לנו והוריש לנו הקדוש ברוך הוא. אין לי שום דבר נגד אוניברסיטה, חס ושלום לא נגד הצבא או חיילנו, שום דבר נגד שום פקולטה. רק עובדתית, שם לא מלמדים כיבוד הורים. שם לא מלמדים אותם שאבא ואמא לא זורקים אותם לבית אבות, או עם פיליפינית, או עם אוקראינית, שמכה אותם במכות. יש מקום אחד, לשמחתי, עדיין אחד, עדיין יחיד ומיוחד בחיים, ששם למדים מה זה ערך של הורים. וזה במקומות שמדברים דברי אלוקים חיים. זה מה שניסיתי לדבר פה היום. זה מה שלפחות ניסיתי להעביר לכם מסר היום. המסר שלי הוא ניסיון חד משמעי, בלי להתייפייף, גם בלי להתנצל, בטח לא מול אותם יפי נפש שאנחנו קצת פנאטים או קיצוניים. אני מאוד גאה בקיצוניות שלי ובפנאטיות שלי. שאצלי אבא ואמא זה אלוקים. שאצלי ערך כיבוד הורים הוא ערך עליון. יותר מחברים ויותר מכל דבר בחיים. ובזכות שיש לנו את התורה, את המצוות, ולמדנו מה זה מעשים טובים. אני יודע שמעשים טובים זה לעשות טוב להורים. ואם זה פנאטי, ואם זה קיצוני, אני גאה בתורה שמה שזה, שמה שהיא לימדה אותי. אני מקווה שגם אתם תהיו קיצוניים כמוני. כי כל אותם יפי נפש של איך הוא מדבר על גוי, גם הוא בן אדם. אני בכלל לא דיברתי נגד גויים. יש לי חברים גויים. אני מכבד גויים. אני עושה כבוד לגויים. אבל הוא אף פעם לא יהיה הבעל של הבת שלי. אבל אותם יפי נפש שכולם שווים, בסוף הוא יקבל בבית נכדים, אחמדים ומוחמדים. שבבוקר מתפללים למריה וישו, כי הוא לא ידע להבדיל בין יהודי לגוי. הוא לא ידע להגיד איפה הקו האדום, כי הייתי פנאטי בשבילו. כי מה פתאום שהבת שלו תבוא לשיעורים שלי שאני מדבר קיצני? אבל בסוף הוא תשמע כמה היא מפגרת, כי היא לא רצתה קיצני. אני מעדיף קיצני, כמו שאתה מעדיף קיצוני בפחחות וצבע ובצמיגים. אתה מעדיף פירלי ולא סיני, כי אתה קיצוני, נכון? אני גם מעדיף קיצוני שזה קשור לתורה. הכי קיצוני. כי לפחות ככה אני יודע שעוד יש לי סיכוי להיות יהודי. פחות להתאכזב. קהל קדוש, דימונה. הלוואי ונהיה קיצוני עם הקדוש ברוך הוא. הלוואי ונהיה הכי קיצוני עם השם יתברך. הלוואי ונלך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. נגדל ונהיה בתורה. נגדל בתוך התורה, עם התורה, ונגדל עדינו לתורה. כדי שנגדל ונגדל ונזדקן אנחנו, הם אלה שיהיו איתנו ולא יעזבו אותנו. הם אלה שיתמכו בנו, ולא אלה שיזרקו אותנו לבתי אבות, או לכל מיני גויים וגויות שמכים ומכות את הסקנים והסקנות. ומכת הקורונה לא סתם הגיעה. היא פוגעת במבוגרים והמבוגרות, במיוחד בבתי אבות. כי גם ככה הם כבר נזרקו על ידי הילדים והילדות. מי נזרק? זה שנתן לנו חיים. ועזבנו אותם. שלחנו אותם. למקומות נידחים. לאחרי השיעור הזה ילדינו לא יעזבו אותנו. בזכות שלא נעזוב את דרך אבותינו. את אלוקנו. וזאת תורתנו. שימח שמם של כל שונאי ישראל ודת ישראל. אין שם מבחוץ ואין שם בפנים. אותם ליברמנים, שמאלנים, רדיקלים. ואותם נאורים. עם השחורים, דגלים שחורים, לבבות שחורים, אין הבדל. שהמחנה המשותף להם זה שנאת התורה והיהדות. שרוצים להפוך את הילדים שלנו למלשינים. שאם אבא רוצה לחנך ילד, אז מתקשרים ל-100 ועובדת סוציאלית. ואבא כבר לא יכול לגדל את הילדים, אלא כבר הופך להיות השפוט של הילדים. עד שהילדים כבר קובעים לו מה להגיד ואיך להתנהג. דור הפוך. אני גדלתי לאבא שבמבט עיניים פחדתי ונרתעתי. פחדתי. היום אבא מתחנן לבן שלו, והוא בכלל לא שם, לא מתייחס אליו. זה כי שכחנו את הדרך.
שכחנו את התורה. מקווה שאחרי השיעור הזה פה איתכם ביחד לא נשכח אותה. כי היא הדבר החשוב שיש בחיים, היא הדבר החשוב ביותר. כי בלעדיה אין יהדות. בלעדיה אין טיפת כבוד. קהל קדוש דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות. אני באמת מקווה שלא פגעתי באף אחד, ואם מישהו נפגע אני לא מתנצל על זה. בסוף אני יושב עם ההורים שבוכים, ועם הילדים שכבר ברצפה שרוטים מהסמים, והזנות, והאלכוהול, וכל מה שקורה היום עם כל הדמים האלה. למה? למה אמא יושבת בבית בוכה עכשיו? כשהיא באה לשיעור תורה שלי, היא לא הייתה יכולה לשמוע כמה פנאטי, וכמה קיצוני צריך להיות בקדושה, בצניות. הייתי אומר בשיעור למה, חס ושלום חבר, רק ככה שמתחתנים לי על הבחור. לא, זה פנאטי, צריך ליהנות. והנה, אני רואה איך הם נהנות היום. אני רואה בדיוק היום איך היא נהנית שהבת שלה רודפת אחרי נרקומן סוחר סמים. ילדה כזאת טובה מבית טוב, היא הייתה בטוחה שאצלי זה לא יקרה. זה קרה אצלה בבית, לפני כל בית אחר. תמיד זה ככה. אל תגיד לי זה לא יקרה. אחרי השיעור הזה תתעוררו. מקווה שנתעורר. קודם כל שתבין אבא ואמא זה אלוקים. הם לפני כולם בחיים. זה העיקר, הם לא תפל. ושנית, כדי שיכבדו אותנו, אחרי שלמדנו לכבד אותם, שתחו את הילדים שלכם לבתי ספר, תורניים, לישיבות, לכוללים, לשיעורי תורה, ולא למקומות של חפלה והורה וזיקוקים, ומסיבות וריקודים, עם שתייה וסמים, שהפכו דור שלם לילדים שאין להם ערך להורים. מדינת ישראל 2021, הרצל והציונות, זכה הרצל לעמוד על המרפסת ולראות מדינה שלמה נגמרת. נגמרת, כמור, גמור, שהיה חי עם גויה והביא שלושה ילדים גויים, שבסוף נפטרו מיתה משונה, לא נשאר מנו זכר. בדיוק כמו הדור שלנו היום. המשך של הרצל ישיר, שלא ישיר זכר לנו מהילדים שלנו. אפילו טיפת נחת מהמשך שלנו. כי הלכנו בדרך ההרצלים, ולא בדרך הרבי עקיבאים. והרבי טרפונים, והצדיקים האמיתיים, שאותם אין בכיכרות שלכם בדימונה, או במדינת ישראל 2021. אותם אין בכיכרות, או בדגלים. כי רצו להפוך אותנו למשוגעים, לילדים שלא מכבדים הורים. ולצערי לזה הפכנו. אבל אתם תתעוררו, תהפכו את היוצרות בחזרה. וכמו שאמר מרן הרב עובדיה, אנחנו נחזיר עטרה ליושנה. דימונה. תודה על הזמנת השיעור, תודה על התרומה הנכבדת להגיע לכאן. מי שרוצה USB עם כל השיעורים האחרונים של החצי שנה, עם מוסר, תקצירים, מי שרוצה את ה-USB תכף יוכל לפנות לאברהם, הוא יסביר לכם, ייתן לכם פרטים על ה-USB. יש פה USB עם חצי שנה של שיעורים בסגנון של כרטיס אשראי. מי שרוצה יפנה פה לאברהם סבת שלנו, יקבל ממנו את זה באהבה. קהל קדוש, אני מודה לכם. אני מודה לכם שמעתם אותי, עם כל ההפרעות הרבות שהיו כאן. בסופו של דבר אני מקווה שיצאנו עם מוסר אחד כאן. אבא ואמא זה אלוקים. ושנזכה להיות אלוקים לילדים שלנו, שלחו אותם למקומות שאלוקים שם נמצא בחיים. וזו תורה ששם נודעים בצוות ומעשים טובים. קהל קדוש, ברוכים תהיו. כל השיעור הזה, כמו שאמרנו, מוקדש לפני בת מסודי, ולמסוד הכהן בת עזיזה, ולאותה הגברת שהזכרתי לך את השיעור, נינה חיה, בת הדסה, הקדוש ברוך הוא, יזכה שנשמותם תהיינה בגן עדן עליון. דימונה, היה לי כיף להגיע אליכם. שיעור אטומי כמו הקור שלכם, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.